בליקוטי מוהר"ן רבנו אומר שאחד הדברים שאנחנו מתמודדים איתם בחיים זה נקרא יראות נפולות. מידת היראה שורשה מאוד גבוה, מאוד בקדושה. זה יראת ליראה את השם הנכבד, יראת שמיים. אבל המידה, מידת היראה נפלה. ומה היא נפילתה? נפילתה היא שאנחנו מפחדים מהדברים בעולם הזה. מפחדים מקורונה, מפחדים ממחבלים, מפחדים מבעיות בפרנסה, שאולי לא יהיה לנו מה לאכול. כל מיני פחדים עוברים על האדם. כדי להתמודד נכון עם הפחדים, זה אי אפשר לבטל את הפחדים, אלא צריך להעלות את הפחדים למקום האמיתי שלהם. להעלות את היראה למקומה הנכון. ומה מקומה הנכון? יראת השם. כשמתעורר בנו הפחד, מיד לזכור. יש בורא לעולם, יש בעל הבית לעולם. אם אני צריך לפחד, אני צריך לפחד ממנו. וזה פחד חיובי, לא פחד שמביא אותנו לדיכאון או לעצויות או להרגשות לא טובות. אלא להתבונן ביראת השם ולזכור בתוך ההתבוננות ביראה את גודל אהבתו של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.